Happy Daylight Warriors! Zohar Vayeshev, verse 37. Rabbi Shimon Petach, Ach el haparochet lo yavo, ve'el ha-mizbeach lo yigash. Kimum bo ve'lo yechalel et mikdashai, ki ani Adonai mekadesho. Ach el haparochet lo yavo. Tach hazeh, ב'ההי שעתה, דההו נהר, דנגד ונפק אפק, כל עינון נשמתין, והתעברת נוקבה כולהו קיימין לגו, בקורתה דילגו, בסיתו קורתה. Verse 38. וחד סיערה התפגם בהו סיטרה דחיוויה וישה, כדן כל עינון נשמתין דנפקין, אף על גב דחולהו דחיין, וחולהו קדישין, הועיל ונפלו בפגימו, בכל עינון אתרה דמתו עינון נשמתין, כולהו התברו והתפגימו בחמה צערין, בחמה כאבין, ואילן עינון דהתראה בהו קודשה בריחו, לבטר דהתעברו, ואף על גב דנשמתין בעציבו, ולה בחדוון. Verse 39. רזה דמילה שריין גגוונה דילאלה, גופה התפגם, ונשמתה לגו כגוונה דלעלה, ודה כגוונה דדה, ובגין כך, אילן עינון דבעיין, לחדתותי, בחדתותה, דסיערה, ועל אילן כתיב והיה, מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר, להשתחוות לפניי, אמר אדוני, כל בשר ודאי, דאילן, התחדתון בחולה, ובעיין, לחדתותי בחדתותה דסיערה. Verse 40. ואילן עינון בשותפותה חדה בסיערה. פגימין בהו פגימו דילה, ובגין כך איהי שריה בגוויהו תדיר. דלה שווקה לון, חמדת אמר, ועת דקה ושפל רוח, וכתיב קרוב אדוני לנשברי לב, לעינון דסבלי יעים סיערה, ההו פגימו. עינון כריבין לה תדיר, ועלדה להחיות לב נדכאים, בעינון חיים דעתיין לה להתחדתה. יהלון חולה כהון, עינון דסבלי עימה, התחדתון עימה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.